תדיראן פיתחה מערכת שנקראת תדיראן קונקט, זה הדור הבא של תחום השירות. זאת מערכת שהופכת את השירות במקום משירות שפסיבי, שמקבל את הפניות מהלקוחות, הפכנו לשירות אקטיבי. היום הצרכן הסופי מקבל מערכת שנותנת לו עולם עשיר בפונקציות מאוד מאוד חכמות. מרגע שהוא רוכש את המזגן, הוא יכול להדליק אותו לפני שהוא נכנס הביתה, לפני שהוא מגיע הביתה. כשהוא יוצא, הוא מקבל התראה, המערכת חוסכת לו גם בחשמל. והדבר הכי חשוב, הוא לא צריך להתאמץ, הוא לא צריך להתייסר לפני שהוא מזמין שירות. ברגע שיש לו תקלה, המערכת מאתרת את התקלה ומייצרת כמובן תקשורת ישירות למוקד השירות. הקמנו מוקד יהודי, מוקד תדיראן קונקט לטיפול בלקוחות הקונקט. אנחנו זיהינו שהמערכת הזאת מייצרת חוויית שירות הרבה יותר טובה. הגענו ללקוחות הרבה יותר רגועים. אנחנו היום, במקום שהלקוח התקשר אלינו להזמין שירות, אנחנו מתקשרים ללקוח. דמיינו עולם שיש לך מוצרים בבית. לכולנו יש מוצרים, יש טלוויזיות, יש מכונות כביסה, יש מקרב, יש גם מזגן. האם חלמתם פעם שהמוצר, אחד המוצרים שלכם בבית, יתקשר אליכם ויודיע עליכם וידבר איתכם ויגיד לכם שזיהיתי שיש תקלה במזגן? האם חשבתם פעם שחברת השירות של מוצר שרכשתם יתקשר אליכם ויגיד שקיבלנו התראה במוקד השירות על תקלה במזגן ואנחנו יכולים לפתור אותה מבלי לשלוח אפילו טכנאי? הדבר הזה קורה רק בתדיראן קונקט, רק איתנו, רק במוצר הזה.